קדימה רמת שרון, תנו להם עידוד, קדימה! יזהר, אתה שומע אותי? יזהר. יזהר, אתה שומע? יזהר, שומעים את המוזיקה מספיק חזק? בהצלחה, קדימה. יגאל גולדשטיין, אופה, כן. אבל זה בדיסטורשן או זה בסדר? יזהר, רק תרים את היד. כששמתי את זה, זה היה בסאונד סביר? אוקיי. אני אתחיל את זה ככה. אוקיי. מי בלבן? הפועל פתח תקווה, נכון? בלבן? כן. עשרים ושלוש סוכונה? מה זה הפידבק? היי, יש לנו פידבק. יש לי פידבק. אתה שומע אותו? זה לא ממני. אני שומע אותו באוזניות ש... היי, היי. טיפה. היי. אולי מידות, קדימה רמת שרון. היי, היי. היי. היי, היי. הלו. כן, כן, מה קורה? אתם שומעים את השיר של האוהדים של הפועל פתח תקווה? איזה יופי, הגיעו כאן הרבה אוהדים של הפועל פתח תקווה, ממלאים פה את היציע הצפון מזרחי ושרים את השירים היפים. אז בוא נרוץ עם הרכבים, הפועל פתח תקווה בתלבושת הלבנה, בשער דודי אלון, חולי אחורית עומר ורד, אבידור ירין חסן והמגן השמאלי שחקן הבית שחזר נתי בנימין, לא זכה ליותר מדי הזדמנויות, לחמן בטח ירחיב על כך אחר כך, רם לוי ושוורצבו עמדה שלישי בקישור, גל לוי כנף אחת, תוקויה בצד השני, סגיד רור וסוכונה, זה הפועל פתח תקווה, מן העבר השני, עירוני נירמת השרון, שר חסון בשער, פס בנרי, מיו, ישראל וסולומון, אנואר מורד, אור אוסטווינד, מגוז, בר ירוחם, יניב מזרחי ואשכנזי, מוטי מלכה, חזר לסגל, הוא על הספסל פותח, אבל הולך להיות כאן משהו... תשמע, יש המון מתח באוויר. אני יכול להגיד לך, שוחחתי לפני המשחק פה עם אוהדים של הפועל פתח תקווה שניגשו, הם במתח מאוד גדול. במתח מאוד גדול. נכון, הוא מהעבר השני, האוהד הכי מפורסם של עירוני נירמת השרון, זה הצלם שלנו, של ערוץ איזר, על קר הדשא עם המצלמה. שמע, אומר לי, איזר הגדול, לא ישנתי חצי לילה, אסור שהקבוצה הזאת תרד. אמרתי לו, למה איזר? הוא אומר, כי ככה, אני בימי שישי מערב ביזנס ופלז'ר. גם עובד בשביל הערוץ וגם צלם את הקבוצה שאני אוהד.
זה נכון. אני יכול להגיד לך, בוני, כשאני הגעתי לפה פעם ראשונה לפני שנתיים למגרש הזה, ותהיתי, הרי ינקלה גרונדמן היה שחקן של בני יהודה תל אביב. קראו לו הפולני של בני יהודה. איך, מה הוא קשור לרמת השרון? אבל אז התברר שבת שלו הייתה גרה פה, וקרה מה שקרה. אבל יפה של ההנצחה, ההנצחה היא חשובה וראויה. אין ספק, אין ספק. אז אם אתם רוצים להישאר עם ההתקפה הזאת של רמת השרון, ראית? הזכרתי אותו? צא, צא! יריד יוצא! היי, היי, אחת. אשכנזי. יריד יוצא, יריד! אשכנזי, 20 זה סגיב סולומון. בנימין הוא המגן השמאלי. ענק, נדיאל! נדי, ענק, נדי! נדי, יופי! ליף דבול, ליף דבול! עמדו! אנואר מורד לרמת השרון, שיחק שנה שעברה בבני לוד, הרכבת. אבל עכשיו הוא כאן, ועכשיו מספר 8 של רמת השרון מגוז. אשכנזי מאבד את הכדור, עכשיו התקפה מן העבר השני, 15 גל לוי, מחזיר אחורנית למגן הימני עומר ורד, לשעבר מכבי תל אביב. עכשיו הצד השני טוקונה, צוקונה, טוקויה, אויאסי מינסאי, טוקויה, היפני, הנה הכדור לבוא של סוקונה, סוקונה, מעביר את הכדור לדרור, והכדור הזה מורחק. בנימין עושה את הלחץ. בנימין שקט יריב, נדי, דחוף את דיוויד. שוורץ בוים, הכדור טוב לברו של טוקויה, זהו לוויוס מפעיל שם את הלחץ. היפני מצד שמאל, מספר 23, טוקויה, טוקויה, ועכשיו איבוד כדור, ורמת השרון עם אשכנזי, כדור גבוה! הופה! אשכנזי! אוה! הנה עכשיו התקפה של רמת השרון, הנה הזדמנות, אשכנזי מבקש את הכדור, הנה הביתה, אוי, זה קרה כל כך קרוב, בר ירוחם, בר ירוחם, רק כבש באמצע השבוע, וכמעט כבש שוב, ואיזר שלנו מתרגש על קר הדשא. סוק טוקויה. וואי, מה זה העבירה הזו? מורימה טיקויה. מורמומה טוקונה. צ'יקוניקה? צ'יקוניקה. פתח תקווה עכשיו מתארגנת. יש לה את אבידור, דיוויד אבידור, אמריקאי. אמריקנה. איזר, אחר כך... אוקיי, ועכשיו יש התקפה של הפועל פתח תקווה, הנה הזדמנות לגל לוי, יש את דגל מאוד יפה של הפועל פתח תקווה מאחוריך משמאלך. עכשיו התקפה יפה של הפועל פתח תקווה, רוצה לייצר משהו, ורד ולוי הם השחקנים שנמצאים שם. שוורץ בוי מאחור משמאל, מספר 8. הנה אנחנו רואים את
עומר ורד, השחקן הזה של הפועל פתח תקווה, הבלונדי, the blonde, blonde. Oh yeah. הציע לי חברות בפייסבוק אתמול. מה אתם אומרים, מה תגידו? לטובת הצופים. אבל זה, אני רואה את זאת ברוח טובה. עשה לי גם לייק. עומר ורד, I love you. המספר ה-44 זהו פס בנרי לרמת השרון, והוא מתחיל את ההתקפה, מחזיר את הכדור לחסון, השוער החסון של רמת השרון. סולומון, ממינוב על כדור ארוך לעברו של מזרחי. הנה, הנה הכדור של הילד הזה, מזרחי, שולח את כדור לעברו של אשכנזי, אבל דודי אלון נמצא שם. אנואר מורד, הכדור שלו לא מדויק, ועכשיו יש שם פציעה של אחד השחקנים. נבקש מהרצל, מי שם, משם זה, מה זה קורה שם? עומר ורד, עומר ורד, בסדר, רק דיברתי עליו ועל הפייסבוק הוא קם, תודה הרצל. גם נזכיר אותך בשידור אם תתנהג יפה. אקסטרים קלוז-אפ, תקבל פרגונים. תוקויה, הנה עכשיו ההתקפה של לוי, שולח את דרור, אבל שם מאחור פס בן ארי, כמו ארי. הוא אמר פה אלוד, פאדי. עכשיו ההתקפה של מספר 7, בר ירוחם, השחקן הזה שרק כבש באמצע השבוע, שלח את הכדור הזה למספר 19, אשכנזי. אשכנזי, מזרחי רוצה את המסירה, אוהב, הנה הזדמנות, הנה הזדמנות, מגוז! הכדור הזה מורחק. ועדיין של הכחולים המקומיים, הקבוצה ממאפייה, מאפייה סמוכה. איזר אומר שטעים שם. איזר. איזר מבסוט, תראה כמה מדברים עליו, תראה מה זה. יאללה. אבל ראית איך בוני אמר עליו שהוא אגדי? צריך רק לקחת איזה שוט שלו. וואי, איבוד כדור, עכשיו סגיד דרור שולח את הכדור לעומק לגל לוי, גל לוי כבש לו מזמן שער יפהפה באצטדיון ראש הזהב, הנה כדור של לוי, סוקולו מחכה לכדור, גם סגיד דרור, אהלה, מגיע שוורץ בוהם. כדור טוב, מגוז עכשיו ירוחם, ועכשיו שוורצבורג מהעבר השני מתקן מיו, הקפטן. ירוחם, הכדור לעברו של 19 אשכנזי. טוקויה, וואה, איזה איבוד כדור, לא מתאים לשחקן הזה, עכשיו מזרחי. והתקפה עדיין של רמת השרון, 19, מזרחי, הופה! איפה היה נתי בנימין עם ההרחקה הגרועה הזאת? אני לא יודע מאיפה הוא הביא אותה. אבל הכדור חוץ עכשיו לרמת השרון עם סגיב סולומון. זה שחקן שיודע להוציא כדורי חוץ. והוא מחכה עכשיו... בואו נחכה לראות מה יוליד המהלך הזה. מגוז, שום דבר. עכשיו מגיע אנואר מורד לתקן. שחקן מאוד פיזי. כדור טוב. הנה סולומון. הכדור לעבר עמדת השידור. ובסופו של דבר, לא. סוקונה, סוקונה. סוקונה. איזה פריצה יפה. סגיד דרור מימינו. גל לוי ברחוק. איי, איי, איי. דניאל! אבל הקהל מוחא כפיים. בנימין עם כדור החוץ להפועל פתח תקווה, שחקן צעיר, שחקן תוצרת בית, לא בא לשחק העונה, חזר מהשאלה, כך הבנתי, אז ברוך הבא.
ועכשיו הכדור הזה לבור של מזרחי, בכחול. אבל הכדור הזה נבלם. מה השופט אומר? נותן את חוק היתרון למזרחי. ומהצד השני נצב אשכנזי. אחד אשכנזי, אחד מזרחי. יהודים, אחים! כדור עומק מצוין שם לעברו של מזרחי! גדול. כן, כולי גאון. כולי גאון. מי זה? יוסי בניון. יוסי בניון. גו דייוויד, גו ודה בול! נתי לך גבוה. עומר! סוקונה, זה טוקויה, סוקונה לקוסן. ואיזה רוצה ללכת להצטלם עם יוסי. לובש חולצה של עירוני נרמת השרון. והנה הכדור, מורחק, ועכשיו הפועל... צד שני! שוורסבוים, הנה ההזדמנות עכשיו למספר 3, בנימין. הנה כדור מוקשת תוגונה! עדיין לא נגמר, עדיין נתי בנימין, המגן השמאלי של פתח תקווה. חמש אופציות שמה. למה הוא יעשה? מחזיר את הכדור הזה לדניאל שוורצבוים. מספר 8, מחליף את הכיוון לעומר ורד. ורד עם הקשתה, מי מגיע? הכדור הזה מורחק. תראה, פעם אחת שאנחנו מזיזים מצד לצד מקור. רבו נתי גדול! יפה, לא דבר. אוקיי. נתי ענק, נתי! בראבו! תקו! הלכת בשלך, יאללה. אחד מכם יזכה בפרס מתנת? חכה, אני לא חזר משהו יפה. והנה הזדמנות עכשיו לרמת השרון. הנה הפריצה של מגוז. עמדו! תעברו אליי. אל תהיו קוקסינלים. עד שיש לי משהו שהוא לא לייב יו. תגיד לו, נתי. עומר ורד, והכדור הזה יפה מאוד לעברו של רם לוי, גל לוי. הלחץ או אחורנית של סגי דרור, 11. 11, מי יודע? 11? אני יודע. מי זה השחקן הזה שרס 19? רון אשכנזי, יש לך אשכנזי ומזרחי. תקו.
יו! רותם לוקה, רותם מלמד, יו! מה עם נתניה? ראשון! מה עם נתניה, פרימו? רם לוי. כדור טוב של טוקונה. אוקיי, טאקו, אוקיי! מורים אטיקויה, זה השם. תגיד, מה כתוב על הגב שלו, של 23 באמצע, זה טוקויה? איזר, היפני, 23, זה טוקויה או טיקויה? טוב, שיצא החוצה. כדור טוב. הלאה. סגיד רור. ומה היום מרחיק לשוער שלו חסון. פס בן ארי הוא הבלם, אחד משני הבלמים לצידו של מאיו, זה שניים מהוותיקים כאן. ועכשיו אנו המורה, יש להזכיר שאיזר ביקש מקורבים. טאקו, גו טו דניאל, טאקו! ביקשו שנציין. נהיה טוב, כמה שאפשר לעשות את זה. מספר 5, מאיו. ועכשיו ההתקפה הזאת של פתח תקווה. בנימין עושה את הפריצה בצד שמאל, אבל הפריצה לא מספיק איכותית, ואשכנזי מלוקד את הכדור ומעביר אותו למורד. עכשיו החילוף, והכדור הזה חוזר אחורנית. הנה אשכנזי, הכדור לבוא של אשכנזי, אוי! דניאל! בבקש מירין, קצר! ירין! שתיים אחת! אם זה מנשיאות חברת לעניינים! איזר, טרמו! הם לבד, כל הצל השם לבד! תן לו, מה הוא יעשה? סגיד רור, עכשיו גל לוי מתנפל על הכדור, סוקונה, הנה חזרה שם ללוי, הנה יסמות לשער, אוי, זה הצירה של השוער, אבל זה לא נגמר, כן, עכשיו זה נגמר. יש לנו הילוך חוזר של זה? יש לנו הילוכים במערכת הזאת? אם לא נרדמו למטה. כשאתה יכול תראה לי את היפני, מה שכתוב לו על החולצה. ואם אתה יכול לבחור למטה, שכחתי את שמך, אז תסגור לי עליו. תראה לי אותו במוניטור, יש לי רק אותו פתוח כל הזמן. טוב, איזר מאוד מאוד מתרגש, כי אחד מאלילי נעוריו, יוסי בניון, הגיע. הנה, אתם יכולים לראות אותו בתלבושת הלבנה. המנג'ר, ג'נרל מנג'ר ביתר ג'רוזלם. יכול להיות שהוא בא, בוני. עמדו קם! יכול להיות שהוא בא...
כן, אולי הוא רוצה את בר ירוחם, אולי שוורצבוים, אולי הוא דיבר עם שיהיה, שוורצבוים בדרך לביתר. כן, ובינתיים הייתה פה התרגשות גדולה, יש פה את הכרוז, הכרוז שלהם זה אחד הדמויות. בוא נראה את ההתקפה הזאת של רמת השרון, רק דיברנו על הכרוז שלהם. מה הוא אמר לא מזמן? לרגע זה, נכון לרגע זה, הקבוצה נמצאת בחוף מבטחים. קדימה, ניר רמת השרון. הנה, הזדמנות עכשיו למספר 16 מזרחי, והכדור הזה גבוה ויצא החוצה. בינתיים אין לנו כאן יותר מדי הזדמנויות. אה? לא, לא משהו, ראיתי אותם בימים טובים אלה, בוא נגיד דבר כזה. אני די משוכנע שיהיה פה איזה חילוף מהיר, ככה אני מריח. יש משהו, אני מרגיש, אני אגיד לך באופן כללי, שנגיד שתי הקבוצות האלה שנמצאות ככה למטה, משחקות קצת עם משקולות על הרגליים. יש פה איזה חשש, נכון, יש פה איזה חשש, אבל תראה מעבר השני, תראה את בני לוד לדוגמה, עם פלטקביץ', שני שערים מהירים. מה זה? לא, לא היה כלום. לא, לא היה שום מצב. שום מצב. שום מצב. אנחנו 23 דקות של כדורגל ולא היו מצבים. מה תגיד על זה? נכון, אז בוא נראה איזה תמונה. נכון? נכון? איזר, מי זה? מי זה הילד? איזר? אני שואל אותו, וקרה דשא. לך תגיד, ריבל! טוקויה. השחקן היפני מעביר את הכדור הזה לבנימין, הנה שוב טוקויה. צד שני. סגי דרור, שמונה שוורצבוי, והנה עומר ורד בועט בחוץ. הזדמנות ראשונה במשחק. הנה תקויה, תודה. יש. תנועה לשטח, סגי, הם עומדים גבוה. עמדו! סגי דרור. טאקו קאם, טאקו! עמדו! ניב שראל, המגן השמאלי של רמת השרון. סגיב סולומון הוא מספר 20, הוא מהצד השני, הוא בצד ימין. ועכשיו אלו הבעלמים, מאיו הוא הוותיק. מורד הוא באמצע, זהו סחר חסון. בר ירוחם, חזרה לסראל. עכשיו פס בנרי. סולומון מחפש את המסירה, מחפש את מזרחי, והנה ההזדמנות שם בתוך הרחבה לאשכנזי. יואו! איזה מצב! איזה מצב למזרחי! איזו הזדמנות פנטסטית לרמת השרון! אבל סוף סוף הייתה כאן הזדמנות. הנה סולומון עשה את המהלך, שחרר את המסירה, מזרחי, והכדור הזה יצא החוצה.
כל זה מה שאיך עכשיו כל הזמן, הם באים מקו שני כי הם הרבה בקישור. כדור שני! בואו קרוב! לקחת המדור. פאול! היי! פאול! ירוחם עושה את הפריצה בצד שמאל. האוסטווינד עכשיו מחליף את הצדדים. לא ראינו ממנו כמעט שום דבר עד עכשיו. אור אוסטווינד, צריך שם שבר בפועל תל אביב. אשכנזי עכשיו. הנה אשכנזי, הנה ביתה. אבידור. דיוויד אביצור. בנימין, והלחץ עליו של אשכנזי, 19 זה אשכנזי, 18 מזרחי, 19 אשכנזי. במדינה אתה גם מדהים, רעש ואומה, הצבא לבוש מדהים, יוצא למלחמה, בראש הגדוד צועד, אצבעי עוני. הנה התקפה לפתח תקווה ועבירה מאחור של אנואר מורד. סגי! חד עשרה סגי דרור, 15 לידי, חד עשרה. הנה התקפה עכשיו וההזדמנות לפתח תקווה. סגי דרור נמצא ברחוק, סוקונה קצת יותר קרוב, אבל הם הולכים מאחורנית עכשיו לדיוויד אבין צור. סגי, תיכנס! הנה דיוויד. סגי, תיכנס, זה שמה שלי. עכשיו, סגי דרור. טוקויה. סגי! צד שני! צד שני! שוורצבוים. התקפה לפתח תקווה. נו, אולי נראה פה משהו. גל לוי, אללה. מורחק. חמפרי יקסל! חביב הלוואיב! בסדר, בסדר! מספר 15 יקסל! אז תעיף אותה משם! וואהיב חביב עלה! אז תעיף אותה משם! נעתי עומד עליך! קדימה רמת גרון! קדימה! הכדור של אשכנזי, שחקן טוב, בנוי יפה, הנה הנה, מעטל באחד, שולח את הרוחב, מי מגיע? מגוז! עדיין לא הסתיים, בר ירוחם, פותח לשמאלה את ההזדמנות לאוסטווינד, אבל הלבנים משתלטים על העניינים. סוק... מזרחי, עכשיו אוסטווינד, הכדור טוב לעברו של אשכנזי, רון אשכנזי. סולומון, לאשכנזי. גל, תפסיק ליפול! סולומון. גדול! מגוז.
אנואר מורד, 55, פותח שמאלה לניב שראל. ההתקפה עכשיו של רמת השרון. הנה רפי כהן, שוערה של נבחרת ישראל, היום על הספסל. בנימין, סוקונה, עכשיו סגיד דרור, בלבן, גל לוי, שולח את השחקן הרחוק שם. סוקונה. בואו, לבד, לבד! הנה עכשיו התקפה של פתח תקווה, אבל היא מנוקה. אחמד שריף, אחמד שריף, אחמד מאומה. רם! אוסטווין. עכשיו מגיעה התקפה מהעבר השני של הקבוצה הלבנה מפתח תקווה. הנה סגיד דרור. דולק אחר הכדור. דולק אך ללא השפעה. עכשיו דברת. ורמת השרון רוצה לצאת למתפרצת. מזרחי יגיע, לא זה אשכנזי. הצמד חמד, מזרחי ואשכנזי. הנה אשכנזי עם הכדור, מספר 19, יפה, הטיה יפה, יכול לשלוח בעיטה לכיוון המאפייה. תנו לי קצת רוגע לך. אומר הצלם, אומר התאורן ואיש הגריפ. כמה אוהדים של סלטיק, כמה אוהדים של סלטיק. הנה אשכנזי, רמת השרון. אשכנזי מתחיל הרבה התקפות, בחור גבוה, רגליים ארוכות, נע יפה על המגרש. עכשיו הוא מוקף בשלושה שחקנים, בעיטה יפה, ניסה להקשיט, אבל לא היה שם אף אחד. עכשיו גל לוי, לבר סוקונה, אולי נצליח לראות את התקפה או הזדמנות אחת של פתח תקווה, לא ראינו כלום. שוב אשכנזי. פז בן ארי. יפה, אוסטווין, למגן השמאלי, שראל, ניף שראל, הנה הזדמנות שמה, לאש מזרחי, והכדור הזה בחוץ. גם הכדור הזה אל עבר ארובות המאפייה. בוא נראה מי הולך לבעוט ברחוק. אתה יכול לסגור לי אליו? בוא נראה. שבע, תודה. סדרנו, בר ירוחם. אוקיי, כדור קרן לזכותה של נבחרת טורקיה. כדור קרן לזכותה של רמת השרון.
וליד הכדור בר ירוחם, מספר 7. זה האיש שיקשית. והנה הכדור הזה גבוה, הוי! גבוה מדי. הוא בראש הגדוד צועד. עומר ורד, נו בוא נראה כבר הזדמנות, מה זה? חלשים מאוד פתח תקווה היום, חלשים חלשים. במדינה אתה גם מדהים, רעש מאומה, הצבא לבוש מדהים יוצא למלחמה, ובראש הגדוד צועד כסאוני המפקד, הוא לא בשקיפת לידה, הוא בידו סיכה. הנה הזדמנות עכשיו, אשכנזי, שחקן שכיף לראות אותו, שחקן שכיף לראות אותו. זה היה כמובן מזרחי. עכשיו מורד שולח את הכדור הזה לסראל, ההתקפה היא בכחול, ועכשיו אוסטווין. יוצאים! יוצאים! שונה ש... בורד אחורנית, ההתקפה בכחול. פוש! יריד! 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 פוש! עומר! סולומון. עכשיו סולומון מעביר את הכדור הזה טוב למזרחי. זהו אשכנזי. רון אשכנזי. מה קורה שם ליפס בן ארי ששרוי על קר הדשא? חצי תפנית, ירין! ירין, חצי תפנית! אין בעיה, גבוה, חצי תפנית! לא ממש, לא ממש, פס בן ארי שרוי על קר הדשא, הוא נפצע. אני גם כן רוצה בהזדמנות זאת לאחל מזל טוב לחן לוינקרון, סטנלי, ולהגיד לך בוני שאנחנו לא מספיק מדברים בתוכנית על מכבי נחלת יצחק תל אביב, אותה קבוצת כדורגל אולמות אשר נוסדה בשנת 2010 על ידי חן לוינקרון. אז היה לנו רק מצב אחד עד עכשיו של רון אשכנזי, השחקן החוד של רמת השרון, אחד על אחד מול השוער, עשה סיבוב יפה, הכדור הלך החוצה, חוץ מזה משעמם פה.
לא, כדור חופשי לזכותה של רמת השרון. עכשיו אור אוסטווין, מספר 4, יש לנו כדור חופשי. בינתיים פס בן ארי יצא, בוא נראה. אוסטווין, ביתה חזקה! אוי, איזה עצירה של השוער, הכדור לא היה חזק מדי, אבל תייתם עכשיו שוב אשכנזי, השחקן הזה. בנוי טוב, שולח את הכדור הזה לרחוק, והכדור הזה יוצא. סולומון, מספר 20, הכדור עולה לברו של מזרחי. עכשיו מגיע מורד. לבד! תן לו שחק! לא יכול להיות! מה, איזה פאול? בוא נראה, הנה עוד כדור חופשי ועוד פעם אור אוסטווין, שחקן בית של רמת השרון, והכדור הזה גבוה, הנה הזדמנות, מגוס עולה, נבדל. אל, אל, ישראל, איפה לידיה חתואל? איפה לידיה חתואל? אל, אל, ישראל. רם לוי, הקפטן של הפועל פתח תקווה. הקבוצה הזאת חלשה מאוד היום, משחקת. חסר פלפל, חסר סחוג, חסר חילווה, חסר חילבה. חסר המון דברים. אולי להביא משהו מהמאפייה, איזה רוג הלך. סוקונה. מזרחי, משתלט על הכדור בהתקפה של רמת השרון. אשכנזי כבר בצד ימין, עכשיו ירוחם. הכדור נוחת שם על הרגליים. הנה מגוז, האם הייתה כאן הכשלה? שופט אומרת להמשיך לשחק. אז גל לוי ממשיך, יש לנו דקה אחת תוספת זמן. האם פתח תקווה תצליח להוציא משהו? ויש כאן כרטיס צהוב. כרטיס צהוב למספר 20 סולומון. ועוד הזדמנות אחרונה להפועל פתח תקווה, לשלוח כדור ארוך לאחד משחקני החוד ולאיים על השאר. עד עכשיו לא טוב במשחק הזה. והנה שוורצבוי. דניאל שוורצבוים להפועל פתח תקווה, והכדור ארוך הזה לסגיד רור, מספר 11, שחקן מהיר, מעביר את הכדור הזה למספר 3, השחקן הזה בנימין, שוורצבוים, עוד פעם, לגל לוי, איפה הדאבל פאס? אהלה, ככה אי אפשר להפקיע שערים, ככה אי אפשר להפקיע, אבל אולי מהעבר השני, אשכנזי, שולח את ירוחם, הנה גם מזרחי שם, הנה ירוחם, נבלם לקרן. ומה אומר השופט? מסיים את המחצית הראשונה. חלש מאוד, חלש מאוד. אוי ואבוי לו לשובב, חור גדול במכנסיו. כדור ארבע שאתה תופס ביד אחת? כדור ארבע? יאללה. כדור ארבע זה? מורד, לפס בן ארי. סוקונה.
עכשיו מאיו שולח את הכדור הזה לבוא של אשכנזי המצוין. הנה הכדור שלו, חלש הפעם, נכנסתי את הילד. תוקויה. חמישים גולים! חמישים גולים! שראל זה המגן השמאלי מספר שלוש, אנחנו רואים שבע, תראו חם, זהו אנו המועד, מביא את הכדור הזה למאיו, יאללה צריך להתעורר עם המשחק הזה, שראל, שראל, בישראל, והכדור הזה של אוסטווינד. עומר ורד, זה המגן הימני של הפועל פתח תקווה, אנחנו רואים עכשיו את גל לוי, הוא יהיה פה באזור שלנו, באזור ימין, ניסה לשלוח את הכדור הזה לסוקונה, עמדו סוקונה, עכשיו רם לוי, הקפטן, כדור לא מדויק, אבל בסופו של דבר רמת השרון מנקה. איכשהו יש קצת יותר איכות במשחק היום לרמת השרון, אבל עכשיו יהיה כאן כדור חופשי לזכותה של הקבוצה בלבן, הקבוצה ממלאבס, הפועל פתח תקווה. רגע, בוא נראה, מי השחקן שבועט, אתה יכול לסגור לי? מי זה, מי זה, מי זה? שמונה, תודה, שבע עשרה. כדור חופשי לזכותה של הפועל פתח תקווה, מרחק גדול, אבל שוורצבוים כבר ידע ימים יפים מהמרחקים האלה, הכדור המסובב הזה בא החוץ. זה שבע, זה בר ירוחה. בוא נראה את ההזדמנות הזאת, הכדור הזה בחוץ. כדור קרן עכשיו לזכותה של רמת השרון, ומספר 4 הוא אור אוסטווינד, זה השחקן שלוקח את כדורי הקרן בקבוצה הכחולה, שחקן הבית. גם יש עכשיו ילד שנכנס אל קר הדשא, צא ילד. כדור קרן לזכותה של רמת השרון ואור אוסטווינד, זה שלוקח את הקרנות והכדורים החופשיים, כבר מסדר את הכדור, לא היו לנו חילופים עד כה במחצית הזאת, בוא נראה את הקרן של אוסטווינד. הנה הכדור המסובב, והכדור הזה מורחק על ידי סוקונה. עכשיו התקפה מן העבר השני, יכולה להגיע מתפרצת עם טוקויה, הזר היפני, השחקן הזה פעלתן נע כמו כספית, משחרר את הכדור הזה אחורה לסוקונה עמדו. הנה מגיע הקפטן, לוי, שולח את הכדור הזה לעומר ורד, אקס מכבי תל אביב, המגן הפעלתן הזה, מספר 21, יופי של שחקן. עכשיו חשוב אחורנית למשה לוי, ההתקפה הזאת נעה בעצלתיים, ועכשיו מגיע שוורצבוי. הכל מתחיל עכשיו בצד שמאל, אצל השחקנים בלבן, ועכשיו רמת השרון מצליחה מעט לבלום את הסיפור הזה, הייתה כאן אולי נגיעת יד, אבל יש כאן את חוק היתרון. במספר 18 אשכנזי שולח את הכדור הזה מבין, הכדור הזה אצל אשכנזי, גם מזרחי שם, גם בר ירוחם, איפה המסירה? והתופפות של השוער שעודף את הכדור הזה לקרן, יופי של התופפות של אלון שמנה כאן מבצע ומנה כאן הזדמנות.
ועכשיו יהיה לנו כדור קרן נוסף. שים לב למאיו, אה! שים לב למאיו! והנה הקרן של אוסטווינד, גם מאיו נמצא שם, והכדור הזה מורחק. דיברנו על יוסי בניון מקודם, ואיזר שלנו אומר שהבן של בניון משחק במחלקת הנוער של רמת השרון. וזאת אחת הסיבות מדוע יוסי מגיע לפה בדחיפות גדולה. מעניין מה יצא מהילד, ומעניין אולי יוסי יעביר אותו לבית וגן, אבל הכל אלו ספקולציות. עוד אינפורמציה שבדרך כלל רץ זהבי מביא, אני ארשה להביא אותה היום. היום במשחקי ליגה, ליגה א', מחוז דרום, כפר קאסם מנצחת בטדי את ביתר נורדיה ומנצלת מידע של הכוח ופותחת פער של שתי נקודות בצמרת הטבלה. אז עוד הזדמנו, מצב טוב לכפר קאסם עם רגל וחצי בליגה הלאומית, ויכול להיות שנשדר אותה כאן ממש בעוד שנה. את זה נצטרך לראות מה יהיה בסופו של דבר. אוסטווין עם הפריצה עכשיו לרמת השרון. היה הרבה שחקנים בכחול. וואי, איזה לחץ של רמת השרון. רמת השרון בצבו של דבר, אולי גם תפקיע. שראל, המגן השמאלי. אוסטווין, ארבעה שחקנים מחכים למסירה. בר ירוחם. אוסטווין מסובב את הכדור הזה יפה מאוד לברו של אשכנזי, מספר 19. סולומון. נומן. דוחפים! עמית! עמית! עמית, בוא אליי כזה. ועכשיו התבצע חילוף, קוראים לאחד השחקנים, איזר בטח מכיר אותו, זה עזר, עזר. הנה עכשיו סקונה, הלאה איתכם, מה קורה פה? אוסטווינד נלחץ על ידי שניים, ורד, פתח תקווה חלשה חלשה, משהו צריך להעיר אותה, איפה החילופים? ירוחם, לא מגיע. סגיד רור. חלש מאוד, עכשיו סוקונה נבדל. וחצי, סגיד, אוי! היי! מה זה? חוקה, חוקה פשוטה!
זה בחצי אבל! לא, לא ראית דבר כזה! לא ראית, אל תראה, תראה בווידאו! זה בחצי! לא, שיהיה, נראה בחוץ, הלו! מה קרה? דבר כזה! או! אין אופסייד בחצי שלנו! הנה התקפה של רמת השרון. הוא היה בחצי שלנו! בחצי שלנו היה. הנה הכדור הזה גבוה לירוחם! והכדור הזה מורחק. גל לוי שולח את הכדור הזה לסטוקונה, טוקויה, יפני, מביא את הכדור הזה, הלאה, חלש מדי ולא מדויק, ועוד מעט מזרח ייכנס. אשכנזי. מזרחי. חילוף והפועל פתח תקווה, יוצא מספר 23, מורים מציקויה, ונכנס מספר 20, עמית מזרחי. אוקיי, טאקו, בראבו. טאקו. טאקו, מיקרופון יוהד. חילוף ברמת השרון, יוצא מספר 4. אור אוספין, ונכנס מספר 17, עומר בבו. קדימה, קדימה! מורד. לוי נפל על הארץ, והכדור הזה לאומר פבבו. הנה אומר פבבו, השחקן הטרי על קר הדשא. אומר פבבו. תצאי החוצה! מה קורה שם? על הגל! מי זו הבחור, מי זה הבחור? אבי לוזון! היא צועקת, איזר, איזר! רגע, מה זה? כדור חופשי לזכותה של רמת השרון! מורד! רגע, מי זה ליד הכדור ברחוק? אתה יכול לסגור לי אליו? עומר, מאחוריך, עומר! עומר! עומר, מאחוריך! מגוז, מגוז, תודה. ומגוז כבר מכין את הכדור לביתה. השער של רמת השרון מרחף באוויר, היא הקבוצה הטובה היום. הנה מגוז, מסובב, הנה ההזדמנות! ודודי אלון נמצא שם. שראל יו בראבו סגי סגי דרור עכשיו שוורצבוים שולח את הכדור ללוי אין נבדל צריך לשלוח את הביתה נעצר וואו המצב הכי טוב לפתח תקווה הנה עכשיו רם לוי התקפה עכשיו אצל השחקן הטרי שם מגיע מזרחי ועכשיו סקונה לא מדויק עומר ורד ועכשיו ההתקפה שם של פאבאבו
פאבאבו, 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 פאבאבו. אומר פאבאבו. שם שמצטלצל טוב על השפתיים. ירוחם, ועכשיו מגיע אשכנזי. בורד. שגיא דרור היה שם, 11. עכשיו הלחץ של הכחולים. הנה ההזדמנות של גל לוי, והיא נעצרה על ידי שחקן ההגנה בכחול. ממש התאבד על הכדור כדי לבלום אותו. ועכשיו דרור לא מצליח להעביר את הכדור ללוי, ומגיע בר ירוחם, שולח את הכדור הזה לצד השני לפאבאבו. מעביר את הכדור, יש לו משחק טוב, יש לו משחק טוב ברגליים. הנה פאבאבו עם הכדור, מול בפקט של ארבעה שחקנים לבנים שעוצרים את פאבאבו. ועכשיו דרור. הנה שוורסבוים, הנה שוורסבוים פותח את המעברים למספר 15, גל לוי. איפה מזרחי שמגיע מאחור? הנה ההזדמנות, אני אצליח לראות כאן ביתה, סוקונה בחוץ, קרן, להפועל פתח תקווה, סוף סוף קרן. דניאל שוורצבוים, האחיין של שיה פנגנבוים, עם כדור הקרן. בואו נראה את שוורצבוים. שקעת של שחקנים בלבן בתוך הרחבה של חסון. ובואו נראה את הקרן של שוורצבוים, מרים את הידיים, הנה מחכה. הלבנים טוענים לנגיעת יד, לא הייתה פה נגיעת יד, זה אני יכול גם לאשר. ועכשיו נראית מגוז, המתפרצת הקטלנית של רמת השרון. ארבעה מול שניים, ארבעה עכשיו מול ארבעה, והצירה שם פעולה של הבלם בלבן, שמנע פה משבר. שרל. חמש זה מגוז. מאיו כמובן. פאבאבו. ההתקפה של רמת השרון. הנה השחקן הזה, השחקן המחליף שנכנס. פאבאבו בתוך הרחבה. תראה איזה מהירות יש לו, אבל הכדור הזה מורחק. ויש צהוב למספר 6 ברמת השרון. צהוב, מספר 6, הפועל פתח תקווה,
דוד ידיד דוד. עבר 20 דקות מהמשים וחמש. יש עוד 26 דקות. עמית! 8. עמית מגוז. היה? כן, אבל לא מקוונת. אבל הכדור פגע בו, הוא היה ככה, והכדור ניתז מה... זה ככה ליד שלו. מגוז עם הכדור החופשי לרמת השרון, שולח את זה לפאבאבו. הנה התקפה, זה השחקן המחליף שנכנס, אטריאל קרדשא. תראו את המהירות שיש לו, שולח את הרוחב! קרן לזכותה של רמת השרון. והנה ההזדמנות שם למזרחי, ועכשיו יכולה להגיע התקפה מהעבר השני. סוקונה, גל לוי כאמור יצא ונכנס איתי לוי, מספר 10, אנחנו רואים אותו בצד הקרוב אלינו בכנף ימין, אותה כנף בשיחק גל לוי. שוורצבוים. הנה איתי! עכשיו מגוז על קר הדשא. מגוז שולח את הכדור לפאבאבו, הנה התקפה של הכחולים, עדיין פאבאבו. הכדור הזה מורחק, כפי שאתם רואים. אבל לא הסתיים, עדיין לא הסתיים. עשר זה איתי לוי. ועכשיו הכדור לעברו של מספר 7 ירוחם. ויהיה כאן כדור חוץ. מצד שמאל. ועכשיו סוקונה רוצה להפעיל את הלחץ, יהיה פה חוץ, ומסאי משחרר את הכדור כבר מהר מהר למזרחי, אחד מהמחליפים. הנה מזרחי, מספר 20. נו, אולי פתח תקווה תוכל לייצר סוף סוף מצב. לא ראינו, זה יהיה כאן כדור קרן לזכותה מצד שמאל. יריד, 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 יריד,
ומי זה שמונה? זה שוורצבוי. אז אנחנו יודעים שיש לנו שוורצבוי מספר 8, נכנסו מזרחי 20, נכנס 10, איתי לוי, יש לנו סגיד רור מספר 11, סוכונה, מישהו צריך לנסות להיים על השאר, כי אחרת פתח תקווה לא תכבוש. בוא נראה, שוורצבוי עם הכדור המסובב, והאיגרוף של חסון. ועכשיו יכולה להגיע המתפרצת, אשכנזי. אלה כאן כדור לפאבאבו. הנה השחקן הטרי הזה, פאבאבו. מצד שמאל פותח לו בר ירוחה והכדור הזה אליו. הרבה שחקנים, מה עם אשכנזי והכדור הזה חלש מדי. חבל עבור רמת השרון. והקהל של פתח תקווה כועס על השחקנים שלו, מדוע לא יוצאים מהר יותר קדימה. איתי לוי עכשיו, רם לוי. ועכשיו סוכונה. איזה עיבוד, ועכשיו פאבאבו. אין מספיק שחקנים, עכשיו ההצטרפות של 2, 3, 4 שחקנים. גם מזרחי שם. הנה בר ירוחם, יכול לשחרר את הביתה. צריך לייצר את המצב. שולח את הכדור הזה למספר 19, אשכנזי. ראינו אותו מקודם. הנה מספר 3, הראל. והכדור הזה יוצא ל... יש שם עבירה על השחקן. השליטה של רמת השרון היא מוחלטת והשאר מרחף באוויר. הפועל פתח תקווה, למרות הקהל שלה שלא מפסיק לדחוף ולא מפסיק לעודד וצריך לתת להם את כל התשבחות, לא מצליחה להגיע למצבים. לא ברור לי מה קורה, היו דווקא שני חילופים שהיו אמורים להעיר את העניינים. נכנס עמית מזרחי, נכנס איתי לוי, יצאו תוקויה ויצא גם גל לוי מהעבר השני ברמת השרון, נכנס עומר פאבאבו, שחקן, זו הפעם ראשונה שאני רואה אותו משחק, מהיר מאוד, זריז מאוד, מביא הרבה פלפל שם בכנף ימין, והאוהדי הפועל פתח תקווה אומרים לי מקודם משהו שמעניין, אפרופו שבוע הבחירות שהיה לנו, אוהד שרוף של הקבוצה הוא לא אחר מאשר בני גנץ, כך אומרים לי האוהדים, שהיה מגיע לפעמים למשחקי הקבוצה, היום לא ראיתי אותו כאן, אבל אולי בשבוע הבא את זה נוכל לראות. בינתיים האוהדים שלהם לא מצליחים כל כך לחייך, אין להם יותר מדי הזדמנויות לכך. בואו נראה את התקווה הזאת של שוורצבוי, שולח את הכדור עכשיו בלעב ובראות של סוכונה. השחקן הזה מסתער, בולם את הכדור וחכה להצטרפות מאחור. הנה ההזדמנות שוב של כדור של סוכונה. דובר שחקן אחד ושוב רמת השרון נחלצת, ורמת השרון עם הרבה מתפרצות, לפעמים שניים, שלושה, ארבעה שחקנים, ועכשיו פאבאבו. שולח את הכדור הזה קדימה. שלוש שחקנים, גם מזרחי. עכשיו מגיע בר ירוחם, כבש באמצע שבוע שער. הנה, הנה, ירוחה מעלה את הכדור, והכדור הזה בחוץ. מזרחי עם הכדור, התקפה של פתח תקווה, יש תחושה שיכול לצאת כאן משהו, שוורצבוי בועט, לא למסגרת. זה השחקן, מלכה. סליחה, על הסולים עם סגי כל הזמן, אני מאמין. על הסולים עם מאמין. גם תרונת החמודים, רעש המאומה. מאמין!
עומר ורד צריך להרחיק את הכדור והלחץ של אשכנזי עליו. אתה גם מדהים, רע. לא יומן. שוורצבוים. מזרחי, הנה ההזדמנות יפה, הנה הכדור של בר ירוחם, שחקן שעובד קשה, עובד קשה כל המשחק הזה, שלח את הכדור הזה לרחוק. בבבו בן ברוך מקבל את הכדור עכשיו בחזרה. מורד, אנואר מורד, שיחק בבני לוד בשנה שעברה, ועכשיו התקפה שוב עם מזרחי מספר 18, מול הרבה שחקנים, מה אומר השופט? תקום חביבי, לא היה שום דבר. ופתח תקווה עכשיו רוצה לצאת קדימה, הנה התנפלות, שוורצבוים, שולח את מספר 20, מזרחי, איזו מתפרצת, הנה מזרחי, הנה המצב, מול שחקן אחד, עובר את השני, מחפש את השלישי, מישהו צריך לבעוט, אבל הביתה הזו חלשה מארץ החלשים, ויש לנו קרן. וואה. סגי דרור, היה זה שבעט. כדור קרן לזכותה של פתח תקווה, יש תחושה שהשער באוויר, הוא ייפול כאן או ייפול שם. ושוורצבוים, הוא זה שיקח את הביתה. 1, 2, 3, 4, 5, 6 שחקנים בלבן. בוא נראה. הכדור מסתובב גבוה ולמעלה. קרן נוספת. דניאל שוורצבוים כבר בעט מספר קרנות במשחק הזה, ועכשיו יש לו הזדמנות לעשות עוד אחת, ואולי גם כלום לא יוצא ממנה. די, בוא רגע.
שים את זה עומד. הלאה איתי, הלאה. הלאה עמית, עוד פעם עמית, עוד פעם. הלאה, וחזו פאבו תיכל. 4-3-3, מסר 2-1. רסן! יריד, דוחף, שחקן למטרה! יריד, שחקן למטרה! אוי! הכחול עולה, הצהוב עולה. עכשיו הכדור של ורד, המגן הימני של הפועל פתח תקווה. יש תחושה שיפול שער. לא יכול להיות שזה יסתיים 0-0. אנחנו רוצים גולים. 50 גולים. ירין חסן. פאול! הנה פאבאבו, הנה פאבאבו, הנה המצב, הנה הזדמנות, יואו, איזה שלומיאליות, איי, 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 זה היה צריך להיות שער, של מגוז, עמית מגוז. יריד! יריד! פאבאבו, פאבאבו, הנה המצב, הנה החצב, כדור קרן, לזכותה של רמת השרון. בוא נעשה רענון קטן, איזה שחקנים נכנסו, מספר 16 חזות, 24 מוטי למלכלה, החלוץ, מלך השערים שלה, ונכנס לנו פאבאבו. אז אמרנו, מוטי למלכלה 24, 16 חזות. זה לא הכל חזות הכל, כדור קרן, מגוז. בוא נראה, הכדור מסובב! והסתנות לבבבו! גבוה ובחוץ. אוי לי, אוי לי ואבוי לי. אם לא יהיה פה גול, נאכל קצת חול. נקרקר כתרנגול. ורד. הכדור של איתי לוי. הנה איתי לוי, מספר 10, נכנס כמחליף, הכניס הרבה מרץ, שוורצבוים, הכדור שלו חזק, חזק מאוד, חזק מאוד, ויוצא החוצה. וכמה לחץ בפתח תקווה, יא אללה. וואה, האוהדים מתוחים מאוד, ממש מתוחים. הם שומעים על התוצאות של מרמורק, הם שומעים על התוצאות של בני לוד. הם מודאגים, הם מודאגים. לוי, איתי לוי, עכשיו מורד. ופתח תקווה יוצאת קדימה עם מזרחי, הנה המבצע שלו, אבל צעד אחד יותר מדי, מה שנקרא. מזרחי, לוורד, ההתפלות עליו של ירוחם ומשיג את הכדור. כדור חוץ לרמת השרון. בבו,
בראבו, עמיד, בראבו! סדר כבר! רם לוי. לך מיכה. הכדור ארוך לבו של מספר 28 בן ברוך. מאיו, הכדור לפאבאבו, פאבאבו, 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 הנה ההזדמנות לרמת השרון של פאבאבו, יו, איזה הזדמנות לשער, יו, יו, וואו, זה היה הכי קרוב, עד כה, פאבאבו, בואו נראה את ההילוך החוזר, הנה השחקן המחליף הזה, הכניס המון מרץ, שולח את הביתה, ודודי אלון בסופו של דבר שולח את היד ויש לנו קרן לזכותה של רמת השרון ראויה לשער רמת השרון בגוז הנה מי עולה לנגיחה כדור של השוער נדי שיקבל אותו גבוה איתי לוי לידו מקבל את הכדור בן ברוך עכשיו שוורצבוים הרבה לחץ כאן באוויר זה מורגש אני אשרק פסים קצרים אתה כל המשרד נסד את כדור ארוך וואו הנה ההזדמנות עכשיו, בר ירוחם עובד קשה בר ירוחם, יהיה כאן כדור קרן לדעתי כדור קרן לרמת השרון מוטי עכשיו פאבאבו ניטו, מי יוצא? עכשיו פאבאבו, להפועל פתח תקווה למוטי למלכלה רם לוי נלחם עכשיו מזרחי סגיד דרור רם נשאר שלוש
הכדור לברו של מוטי מלכה, מלך השערים של רמת השרון. מגוז, עכשיו אנואר מורד, ויש פה עבירה. רם נשאר, ירין, תגיד לדויד קרוב! והנה פבאבו המתפרצת של רמת השרון. פבאבו, הדירו את השליטה שלו. מוטי למלכה מבקש את המסירה, הכדור למגוז לא מדויק, יאללה איזה הזדמנות הייתה להם. אבל זה לא נגמר, זה לא הסתיים, מוטי! והנה עכשיו הריבאונד. עדיין התקפה בכחול של שראל, ניב שראל, המגן השמאלי. מורד, אחורנית, שיחק בבני לוד שנה שעברה, השנה הוא ברמת השרון. באמצע רם! ועדיין התקפה היא של רמת השרון. גל מאיו, ימינה. על מיכאל! הנה הזדמנות אולי להתקפה האחרונה. זהו, נגמר, הסתיים, 0-0. משחק חלש מאוד. בשריקות בוז של אוהדי הפועל פתח תקווה.